שלום לכולם, עידן. גיל ועידן, ועלה, אני ממולך, עצור, מה אתה? שתגיל. אוקיי, אז שוב אנחנו פה בפתאום לשעת של עידן, תשמעו טוב, מקסימום עידן גם ידבר, טוב, יכול וכל זה, בקיצור, עידן. גיל, אני רוצה להגיד כאן משהו. שקט, תודה. אז בזה, שאנחנו נדבר עליו, ניתן שני מקומות שלא נכנסנו אליהם בסרטון הקודם, והכל, ומקווה שיהיה מלא צפיות, כי אנחנו רוצים לעשות את זה. אז קודם כל, אני חושב שהראיתי לך את הבית הזה, אם כן יופי, אם לא, אני אראה לכם אותו עוד יותר טוב. אבל לא דקה. אז בינתיים יצרנו בשרת הזה רק עוד איזה דבר אחד נקלע, והוא זה. אצטדיון קרבות. 3 היומנים נלחמים נגד כל דבר. אנשי ברזל, מה זה אמרו? איירון מן זה הבדל גדול יותר. גיל, איירון מן זה איש ברזל. אני יודע בועט. תמשיכו, נו, יאללה. טוב, בקיצור הבית שלנו. עידן, גיל אצלנו בבית. לא הייתי אצלכם בבית, אבל עכשיו אני אבוא. לא תבוא. אל תבוא. מצטער, מאוחר. זה מכאן. דן. גיל, זה. שיט, שיגרת לי 444. גיל, זה מכאן. לא של בית שלך. גיל, בא לי רגע לראות אותך, כי גיל, אני משגר אותך אליי. זה הבית שלנו שאני ועידן ניסינו לנו. פה בשום מקום תחשבו את השיעורים. היי, גיל. לא תוכלו להיכנס, למה? יש לנו פרייבט, בבקשה. כן, בבקשה. ותראו שהדלתות האלה גם רואים, זה סוף פרייבט. עכשיו אני להגיד לכם שפט. מה זה? נולדת באוטובוס? איזה דפוק! משפט הפתעה. נו, דפוק! אמרתי לך! לא! לא אמרת לי כלום. שמענו. סבבה, תראה מה יהיה לך. אולי הוא אמר בסרטון, ואם אמר בסרטון, אז זה יכול להיות שזה יעשה אותך. לא, אל תכתבו לנו מחשבות, לא, אנחנו לבד, ל5 דקות! ליק, הנה. כן, זה כותב, הבעיה היא שרק לעידן. גיל, עשיתי לך בא ל5 דקות. עידן, זה המספר רק לך אחורה. כן. אז זה בסדר שתכוון דקה, רק לדקה, אוקיי? סבבה? טוב, תגיד לי איך... תכתוב לך מה צריך? כן, תכתוב בצ'אט. אוקיי, נגיד... זה אחד עם נקודה. ככה... סוף נקודה... תעשה את זה בלי הנקודה, סבבה? כן. גיל. תראו מה קורה אם ילד מעצבנו בשרת. אנחנו... ג'ייל... כמה דקות. זה יקרה. תכתוב את זה בלי הנקודה, וגיל נראה לי גיל! מה? תכתוב את זה בלי הנקודה וסבבה. אין בעיה. גיל, הוא לא דיבר אליך. אז למי הוא דיבר? אליי. אז למה הוא אמר גיל? הוא רצה לדעת לא, רציתי לבדוק אם זה... תשאיר את זה עם האחד. יאללה, מהר. הנה. יאללה, הכתבתי לעידן לדקה. למה לא רבי לי? לא יודע. אתה תצטרך לכתוב את זה עוד פעם, אז אתה תראה את זה בצורה, אל תעשה את זה.
יש דרך לעשות חבר. טוב, בקיצור זה מול העול, לא משנה, כן, זאת השאלות שלנו, אם אתם רוצים להיות כדאי, זה עבודת כסף, כן, וכמובן שבשביל זה, עדיף לך לבית המדי, כמו בסופו של דבר, לא יודע אם משהו יהיה. עידן, תביא להם קייפ? אתה רוצה שהם כן, שים. אוקיי, אז עכשיו על הסרטון, תראו, יש בועה שתלווה אותי לאורך כל הזמן הזה, בבועה כתוב קייפ של עידן. וגם את שלי, שלא תתבלבלו, השם קייפ של עידן זה עידן עזרא 1, או שזה עידן עזרא 1, ושלי זה לא 871, אז אנחנו יכולים לשעות, אנחנו 6 פעיל. עכשיו אתם אמורים על פורטים כמובן, עידן כבר יצא פורטים, עכשיו הם לא בפעילות, ואנחנו אומרים מראש, יכול להיות שלפעמים שווה לראות ילדים מסתובבים להם ולא כלום, אז אנחנו לעשות עידן יתאים הדברים האנשים בשביל לעשות לכם גיים וקמקים שרק מכות וזה, אז אנחנו נסביב למפד. אל תדאגו, הכל נשמע וגם יכול להיות שזה מפה שקונים בבתים. עידן, קונים פה בתים? כן. אז אנחנו כן, האמת לא רגע. במלון שלנו טוב. ויכול להיות שלפעמים אנחנו נעשה save all, שזה אומר שהשבת עושה גיבוי לרגע האחרון שאמרנו לו, כל כמה זמן יהיה גיבוי, זה אומר שיגיד אתם בחדר במלון, ואז טוב השבת חזר למצב דם שלו, אז החדר לא נשמע ואפשר שוב. שמתם לב שכתוב פתאום אותיות בעברית שאני עשיתי עכשיו? ליג. ליג, כתוב אבל ליג. מה זה? איך? מה בעזרת הבעיה? הפרוץ. כן. מי לא מכיר את זה? הכי מעניין זה איך טוב מישהו יודע. הנה רואים, עכשיו כתוב גיל. עידן, הנה אתה שם. יודע איך טוב בעברית? איך? עידן תביא לי זה- גיים. רגע, מה? אתה יודע? נו, אלון, תמשיך, תמשיך, כן, תמשיך. אוקיי, איתי איתך. אחר כך. טוב, עידן, אתה יכול לא סתם לעוד דקה. זה בוקר, עידן, אתה יכול להביא לי גיים. מה לעשות לך? אז אתה יודע איך לכתוב בעברית? אני לא יכול לכתוב לך גיים עוד דקה. הוא לא אתה... גיל, תהיה מודפת. אולי כן. אולי כן. אני לא צריך, אני עכשיו נכנס לגמבה כי נגמר התקבל. אם אתם פוגשים את גיל ופוגשים ממנו בבגוד ועוד נקחים. עידן, אתה יודע שאין חין? ואז אני אגיד להם אתם מקבלים בנו. כי זה לא, באמת אבל הם לא משהו. יקבלו בה. אני אביא להם קיק או משהו. כן, ואם אתה נותן להם קיק או בן, אז אנחנו רוצים אתכם כמובן, ואת גיל אנחנו גם מפנים על זה שהוא סבל, תפילה, שאולי גם יבן, נכון עידן? נראה מה יקרה, גיל שלי על קיק ובן. זה שלא יודע, הכלא, שעדיף לכם לצאת ממנו, לא חייב עליי. אוקיי, אז בוא נראה. גיל אין לך סקין. גם לך אין סקין, רק לאלון יש עכשיו פה סקין. לא, לגיל יש. טוב, עידן בא אליהם עכשיו. מה? בוא נראה להם את הסיור עד למעלה. הנה, זה הסיור, גיל.
וואי, תבלות לא מת עליהם את הספליף, אלון, יש... נכון, ספליף. שלא ממש פעולה, לפעמים ספליף, מקבל עוד כסף, אנחנו מכיל לכם כסף מתוך זמן. אז אוקיי, הנה הנסיעה, זה סתם משהו שהייתם שומעים רכבת, וואי, אנחנו אוהבים בלי לאגים. אין פה שום לאג, אני רואה אותך זורם. טוב, לי יש לאגים כאלה. אתה עוקף אותי! התחלתי לך. לא, אוקיי. אוי לא, עוד רכבת מגיעה. לא, רכבת תחזור. רק עוד דקה, אנחנו לא! כן. מישהו מכם מצא פה קשת? יופי, הנה הקשת שלי. בואי. עידן, תעשה רגע טיפי אליי. חכה, עוד לא. עכשיו. רגע, טוב, עידן. הנה עידן, רואה את זה? נו. תסתכל איזה מגניב זה. עכשיו אני אעשה לילה. עכשיו תסתכל. עידן, תראה, סיפורים מפחידים, ועושים גם ברקים לשמיים. תראה, לפני. מגניב! ראית איך נראה פה ברק? כן, האמת, תגיד, איך אנחנו את הקטע שעובד כאן בלוק. אוקיי, תכתוב את מה שאני כותב לך, בלי... סלש זי. בלי הנקודה. עידן, אז תראה, מספרים פה סיפורים מפחידים, ואז פתאום כזה מתי שמגיע קטע מפחיד, אז אתה עושה ברק. ואז עידן, בקטע הכי מותח. אז הוא קפץ לאש. אלן, בוא תעשה איתנו, עושים פה סיפורים מפחידים. לא, עושים פה קונצרט. זה הפרק אז מסדרות שננסה גם סדרות כמו טקי, שגם זה יש לי דעת, אבל אנחנו גם לא נפרסם אותו שם, לחברה של טקי. האמת לא יודע אם נעשה טקי. עידן, זה לא פה אלה אני לא זוכר שהם הראו בסרטון. זה ברור, כל שם היה עריכה. עידן, אנחנו נצלם סיבת טקי, נכון? עידן, אנחנו נצלם סיבת טקי. כן. איירון גולום. אז נצלם, לא יודע, שלי תפסר שכזה. ובואו נראה מה עוד אפשר להראות לכם. האמת, אני מכיר לכם הכל. אם אתם רואים בסרטונים ולא הבאתי לכם משהו, אז תכתבו לי בתגובות, אני אעשה איזה סרטון קטן. חכה רגע עידן, אני מתנתק וחוזרת כי יש לי מלא ללגים, אוקיי? כן, אז בואו נראה מה הזמן שלנו. אין זמן, טוב, תודה שצפתם, יאללה ביי.